שלום, שמי דוקטור מוריה לוי ואני רוצה לדבר איתכם היום על הרעיון של בלוגים בשירות טיול הידע. בחרתי להפתיע ולהתחיל דווקא מדוגמה. להראות לכם את הבלוג שלי, זה כבר בלוג שני שאני כותבת, ואת הבלוג הזה אני כותבת כבר ככה כמה שנים טובות, כמו שאתם יכולים לראות, הנושאים שלו מתחלפים ומתעדכן עם הזמן, וכאן אתם יכולים לראות, הנה הפוסט שכתבתי אותו. לפני כמה ימים, יש לנו פה פוסט ישן נוסף מלפני שבוע, ואפשר לקפוץ ולראות פה למשל על עבודה אג'ילית מלפני בדיוק שנה, ועוד ועוד כל הרעיון של Happy Hour, ושוב אפשר לתגייל ולגלגל ולראות עוד ועוד פוסטים כאלה ואחרים. לפעמים יש גם לחלק מהפוסטים תגובות. כל הסיפור כולו יחד אנחנו קוראים לו בלוג, כל אחד מהעמודים, מהכתיבות, מהמאמרים אנחנו קוראים לו פוסט, ולעיתים כאמור יש גם תגובות של האנשים. אז מה זה בלוג ואיך זה קשור לניהול ידע ומתי כדאי להשתמש בו? על כך נדבר היום. אז אם אנחנו רוצים להגדיר בלוג, בלוג הוא בעצם אתר מתוארך, כלומר אתר שבנוי ומוגדר ומאורגן לפי תאריכים. אלמנט מאפיין נוסף שלו הוא שהוא אישי. אנחנו כותבים פה בגוף ראשון. אני מספרת מה שקורה לי, אני מספרת מה שאני חושבת. זה לא פשוט לכתוב בגוף אישי. אנחנו מתרגלים דרך השנים לכתוב גוף שלישי, להתרחק מן הטקסט, להיות מקצוענים. אבל הכתיבה האישית, יש בה אלמנט אחר, משהו אחר אנחנו מביאים לשולחן. אגב, כתבתי את הפוסט הראשון שלי, לפני 8 שנים פחות או יותר, בבלוג קודם עוד שכתבתי, על ניהול בעידן של ידע, שהפך אחר כך להיות ספר מאוד מעניין. כתבתי, ואת הפוסט הראשון בתור דוגמה שלחתי לידיד לפלי הנמר, שהוא עיתונאי, שהוא איש כתיבה, שאיר לי הערות. הוא חזר עליי וצחק ואמר, התחלת לכתוב כמו שצריך אישי, אבל לא יכולת להתאפק ואחרי כמה שורות צלל וכתבת מחדש הכל השאר בצורה לא אישית, שלא מספרת על עצמך, שלא חושפת כלום מעצמך ואפילו לא כתובה בגוף ראשון. אז זה בהחלט מיומנות, זה בהחלט חשיפה, זה בהחלט לא טריוויאלי, אבל יש בזה אלמנט מאוד משמעותי כדי לכתוב בלוג ובלוג שהוא מצליח. דבר שלישי, מאפיין שלישי שלנו, של אתרי בלוג, הוא שהוא בר תגובה. שתמיד על כל פוסט שאתה כותב, אנשים יכולים להעיר. ואכן, אנשים העירו לי דרך השנים, על הרבה מהבלוגים שכתבתי. לא על כולם, אבל בהחלט על חלקם. המרכיבים שלו, כמו שהדגמתי לכם, זה בעצם אוסף של פוסטים. בלוג הוא האתר כולו, כל דף בתוכו נקרא פוסט. כל פוסט הוא דף תוכן אחד. הפריט ניתן לתיוג. כלומר, מחר אפשר אז כך להראות שיש לנו... אנחנו מחפשים חומרים שקשורים לבינה מלאכותית, או מחפשים דברים שקשורים לניהול ידע אישי, אז אפשר לתייג את הפוסטים, ואז אפשר שוב להגיע אליהם באופן חותך ולא רק לפי תאריכים. אפשר לקטלג אותם לממש לקבוצות, וכאמור, כפי שאמרנו, אפשר גם להגיב עליהם. אז אנחנו עכשיו יודעים מהו בלוג, ואז השאלה המעניינת אני שאלת היא, אם כך, מה היתרונות ומה החסרונות של בלוג? כדי שנדע מתי כדאי להשתמש בהם בתוך ארגון. אז היתרונות שלו, א', הוא מאוד אותנטי. זה שהוא אישי הופך אותו להיות כלי אותנטי. אנשים מאמינים לו, כי הוא באמת חושף, כי הוא כתוב בגוף ראשון, אז גם בגלל דרך הכתיבה שלו, וגם בגלל תוכן הכתיבה שלו. האותנטיות הזאת בונה אמון, האמון הזה הוא דבר שארגונים מחפשים. דבר נוסף, יש לנו עוקבים קבועים. על אתר יהיה לנו הרבה פחות עוקבים קבועים. אתה נכנס, אתה לוקח מה שאתה צריך, אתה הולך. הוא מושך את הקהל. הקהל עוקב
זה מעולם הווב 2, הוא עוקב אחריך, לא אחרי התוכן, אלא אחריך, כי הוא מאמין בך כמוביל דעה, ובמה שאתה רוצה להגיד. ודבר שלישי, קשה להוציא מהקשר. הייתה תקופה שלמה שבמקום שאנשים, ידוענים, פוליטיקאים, יכתבו, יתראינו לעיתונים, נקעה נפשם בעיתונות, ברדיו, שכל פעם הם היו שעה מדברים, גוזרים מתוך זה 3 דקות, ולוקחים חצאי משפטים, ואחר כך היו יוצאים רעיונות של לא דברים שמתכוונו אליהם. כאשר אני כותב בלוג, וכותב בצורה אישית, אומרת, תשלח לי את השאלות, אני כותב בבלוג, יש לי אפשרות להשפיע על מה שנכתב, בלי יכולת של מישהו לחתוך, לשנות, לעדכן בעריכה, ולהוציא מהקשר. החסרונות, שהוא מתוארך, התיארוך הזה הוא מאוד נחמד לכתיבה עצמה, אבל הוא מאוד לא נוח אם אתה רוצה להיכנס לחומר כגוף תוכן מקצועי ולעיין בו לאחר זמן. מה אכפת לי אם זה יצא לפני שנה או לפני 3 שנים, כל עוד זה עד כאן. זה מוביל אותי נקודה שנייה, הוא לא באמת בר עדכון. אני כותבת תוכן באתר רגיל, השתנה התוכן, אני הולכת ומעדכנת. הרעיון של בלוג הוא שלא מתעדכן. אני רוצה לשנות, אני יכולה להכין פוסט חדש ולכתוב אותו, אני יכולה ללכת ולכתוב תגובה על עצמי, שאומרת בעצם 2 אחרי, ייתכן שגם כך וכך וכך. אז זה חיסרון, יש חסרונות, יש יתרונות, אבל הוא בהחלט כן שימושי. אז אני אתן כמה דוגמאות טיפוסיות למתי משתמשים בו, מתי כדאי ואפשר להשתמש בו בארגונים. דוגמה מאוד לא סטנדרטית, שבחרתי דווקא להתחיל איתה, היא כלי ניהול יומן מעבדה. הרבה מאוד שנים במעבדות תיעדו לא רק את התוצאה ואת המתכון, את הנוסחה שאליה הגיעו, אלא בצדק לצרכים של מעקב ולצרכים של FDA וצרכים נוספים, היו יומני מעבדה שתיעדו את התהליך כולו על הצלחותיו ועל כשליו. הכלים האלה היו כלים מאוד יקרים, אני זוכרת לפני כ-15 שנה היינו מדברים על $40,000 ליומן ולעמדה אחת. ופתאום הבנו, ופתאום קראנו, ופתאום למדנו, שמישהו חשב על הרעיון, שאתה יכול לקחת את הבלוג הזה, וכל פוסט מתאר תאריך מסוים, ניסוי מסוים, עם כל מה שקרה בו. הוא לא בר עדכון, הוא כן בר תגובות של אחרים, או של עצמנו, הוא כן בעל קטלוג ותיוג, אז ניתן לגשת עליו, והוא משמש כיומן מעבדה נהדר. דבר אחר, אנחנו משתמשים בבלוגים ככלי תקשור, גם כלי תקשור חיצוני. היו דוגמאות של מנהלי חברות רכב שכתבו בלוג באופן קבוע, וכל שנה היו מתארים למה דווקא בחרו דגמים מסוימים, או למה יש מרכיבים מסוימים בדגמים החדשים, ואיך בחרו את הצבעים המרכזיים של המכוניות דווקא בשנה זו. והסקרים מעידים על כך, או המחקרים מעידים על כך שאכן, זה העלה את רמת המחירות של הרכבים. כי כשמישהו בחנות, והוא יודע שבחרו דווקא כחול ואדום כזה, מסיבות מסוימות, פתאום הוא מרגיש איזושהי שייכות, איזושהי הזדהות. וזה מגביר, לא ב-100%, אבל מגביר כ-10% ולפעמים כיותר, את הנכונות שלו לקנות דווקא את הרכב הזה ולא של חברה אחרת. אותו דבר יכול להיות כלי תקשור פנים ארגוני של הנהגה של הארגון עצמו. זה מאוד חשוב בארגונים שנמצאים בתהליכי שינוי, בתהליכים של התפתחות, בתהליכים של צמצום, מכל סוג שהוא, אפילו בתהליכים של מיתוג. וכמובן ככלי שיתוף מקצועי. אם אני חוזרת להתחלה ולבלוג שלי, הבלוג שלי הוא כלי שיתוף מקצועי. במקום לכתוב אותו בצורה של מאמרים קרים, אני כותבת אותו ברמה אישית ומתחברת לדברים שעובדים אליי. אז כשאנחנו מחליטים ליישם בלוג בעולם של ניהול ידע, יש כמה סוגיות ארגוניות שאנחנו עליהן את הדעת. שאלה מאוד מעניינת היא, האם אחד כותב או כותבים את זה צוות? ראיתי ארגונים שכתבו את זה כהנהלת הארגון, וכל שבוע או כל חודש למעשה מישהו אחר מהנהלה, חבר הנהלה אחר היה אחראי. יש לזה יתרון, כי זה מקל על העומס, זה פחות מקבל גוון מסוים, פחות הופך להיות עוקבים קבועים שקשורים לאותו בן אדם, כי
באמת אין לזה זהות, שהיא זהות ספציפית, זהות יחידה, זהות משמעותית. הסוגיה השנייה, שבעצם אולי קשורה בסוגיה הראשונה, היא סוגיית ההתמדה. חברים יקרים, מאוד קשה לכתוב בלוג. אל תקפצו למים אם אתם לא בטוחים שיש לכם יכולת להתמיד בזה. אתם חושבים שכן? מציעה לכם תרגיל. תחליטו מה המטרה, תחליטו מה הקו הראשי, ותייצרו לכם ליסט, רשימה מקדימה של 10 פוסטים ראשונים. עוד לא לכתוב את הפוסטים עצמם, רק את הכותרת. אם תצליחו, אתם בדרך נכונה. ועוד פטנט, כל פעם שיש לכם רגע זמן, תדאגו להבטיח שאתם ממשיכים לעדכן את הרשימה עם רעיונות נוספים. כי כשאתם תצטרכו לבוא ולכתוב כל יום שלישי בשבוע, כל שבועיים, כל חודש, לפי הקצב שהבטחתם לעצמכם, אם תהיה לכם את ההתחלה, שאתם יודעים, וואו, יש פה 3 נושאים ואני בוחר באחד מהם לפעם הקרובה, יהיה לכם הרבה יותר קל. תוסיפו את זה ליומן כפגישה קבועה עם עצמכם כדי שתזכרו לכתוב ואתם מעגל הנכון. אז עד כאן על הבלוגים ועל, ואני מאחלת לכם הרבה הצלחה והרבה יישום חיובי בארגון.